אני דואג כשאני פוגש בן אדם, כל בן אדם, לקחת ממנו משהו אחד לפחות. אתמול הייתה לי פגישה כזאת שהרווחתי פעמיים, פגשתי את דניאל, ודניאל הוא איש מיוחד מאוד, הוא גם מרצה, והוא לימד אותי שני משפטים שמורכבים כל משפט משני מילים שהם מאוד מאוד חזקים. הוא סיפר לי, והאמת שזה עזר גם בטיפול בו, שכשבן אדם אצלו נמצא בתהליך והוא מתנגד, הוא פשוט שואל אותו שתי מילים, אומר לו ובכל זאת. זאת אומרת, בן אדם בא אומר, תשמע, זה לא הזמן כרגע להתחיל את התהליך דיאטה. אתה אומר לו, ובכל זאת. והבן אדם למעשה מתפתה או מתבקש למצוא את הפתרון בעצמו. כשמישהו אומר, זה נראה לי אולי קצת יקר, אני אומר לו, ובכל זאת. אומר, כן, אבל אתה יודע, זה נשמע מאוד מקצועי ורציני, ולמצא כשאתה אומר לבן אדם, ובכל זאת, אתם תתפלו לראות ולשמוע שאנשים הרבה פעמים מציעים את הפתרון בעצמם, וזה בעצם שולף את השיקולים הנוספים שיש להם. אני אתמול התפתיתי כבר לנסות את זה בעצמי, ובכל זאת זה עבד. אז אני תמיד שמח ללמוד דברים חדשים, ובטיפ הבא אני אגיד לכם מה המשפט השני שדניאל אמר שגם עבד כבר אתמול. פשוט כיף ללמוד דברים חדשים. אז נתראה בטיפ הבא. ביי ביי.